נשנה את העולם. אני ואתה, אז יבואו כבר כולם. אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה ננסה מההתחלה. יהיה לנו רע, אין דבר, זה לא נורא. אמרו את זה קודם לפניי, זה לא משנה. אני ואתה נשנה את העולם. ערב טוב, שמי רועי קראוס, חבר ישיבת עובדת במחזור הקודם, וגם אריאל בלומפלד היה חבר. אריאל נפטר לפני 8 שנים לטיול חנוכה שאליו יצאנו ויוצאים כל שנה שבעה בוגרת. בשנה זו היינו בכיתה י' ויצאנו לטייל באזור שדה בוקר ונחל צור. ביום השלישי לטיול עלינו לאחוד עקב הצופה על כל האזור, ושם אריאל נפל. אריאל היה ילד חמור בגדלות, שמח, מצחיק, עוזר לחברים שצריך, יוצא לכל טיול לפעולה שהצופים. עכשיו נשארנו רק זיכרון ממנו, וההבנה שגם הפעילות הפשוטות שאנחנו עושים ביום ביום יכולות להיות מסוכנות אם לא נזהר מספיק. אז אני שמח לעמוד כאן איתכם ולקחת חלק במצעד לזכרו של חברנו אריק. אני מקווה שאתם תמשיכו להנציח בדרך של מצעד או בכל דרך אחרת את זכרו של אריק בשוקת. תמשיכו לנו בפעילות השונות, עם זאת שמרו על עצמכם ותדעו לשים גבולות שצריך. חניכים יכולים לשבת. ביופי והכבוד שמילאתם תוכן את היום הזה לזכרו של אריק, זה ממש מעורר התרגשות. אני מקווה האירוע הזה יהפוך להיות מסורת, וכל חנוכה אנחנו נצעד ברחובות רעננה למקום הזה, ונוכל להזכיר מה בעצם קרה, למה אנחנו עושים את זה. אני רוצה להודות לגדוד אריאל, שביוזמה שלהם הם החליטו לשנות את השם של הגדוד ולקרוא לגדוד אריאל על זכרו של אריק. זה יפה מאוד. ואני רוצה גם להודות לכל כוחות הביטחון שפה עזרו לבצע את כל המסע הזה מהשבט עד לכאן בצורה מאורגנת, מסודרת ויפה. כל הכבוד לעובדי העירייה, למשטרה, מד"א, כיבוי אש. תודה רבה לכם. אני רוצה מילה אחת לשחבגיסטים. אתם יוצאים לחנוכה דרום. אני מניח שאתם תעשו את המסלול הזה לחוד עקב. אני עשיתי אותו גם לפני 2-3. עלינו למעלה, הבנתי עד כמה מסוכן המקום שאתם הולכים אליו. אני מתחנן לפניכם שכל אחד ידאג לעצמו, אבל גם לחברים שלו. אם אתם רואים מישהו יושב קרוב למצוק, אם אתם רואים מישהו שהולך לא נכון, ואתם יכולים לצפות
אירוע שיכול להיגמר חס ושלום, אפילו אם הוא יקבל שריטה, והצלחתם למנוע את זה, השגתם את המטרה שלכם. אני ביום חמישי אהיה בפגישה עם מובילי טיולים של התנועה בבית פילי בתל אביב, ואני הולך לדבר איתם מה הם צריכים לעשות כדי שזה לא יחזור על עצמו. וגם אם אני אצליח למנוע מחניך אחד לקבל אפילו שריטה קטנה, השגתי את המטרה שלי. אתם הולכים לשם, זה מצוק מאוד קשה לטיפוס. מלמעלה זה מאוד מסוכן לעמוד קרוב למצוק. אני מקווה שמובילי הטיולים יצאו עם פנקס, הנחיות לבטיחות, איך להתנהג במצוק, איך להתנהג בכל מקום אחר. אני רוצה להגיד לכם שאני מדבר בפני הרבה תנועות נוער. הם עשו את זה, הם עשו אוגדן בטיחות, מיני אוגדן בטיחות, שכולל בתוכו את כל חוזרי מנכ"ל של משרד החינוך, שהם בעצם מצביעים על סכנות שיכולות להיות תוך כדי טיול. אם זה במערות, אם זה בנחלים, אם זה במצוקים, בכל מקום. אנחנו צריכים לזכור שאחרי האסון של האריק, לא הרבה זמן אחרי זה, 5-6 חודשים, קרה אסון גם בכנרת. בחור בשם אורי שבתאי, שבט ראשון לציון, טבע למוות. אני בטוח שאם המדריך שלקח אותם לשם, לכנרת, היה יוצא עם אוגדן בטיחות כזה, אני בטוח שזה לא היה קורה. כי הוא היה רואה שכתוב שם שבחוף שאסור לרחצה לא נכנסים. והם עשו את זה בחוף האסור לרחצה. אז הפרטים הקטנים האלה הם מאוד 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 חשובים. אני כבר מחכה לרגע שאני אשמע שהטיול הזה עבר בשלום וחזרתם בשלום הביתה. אני עוד שוב רוצה להודות לכם, שבט הדר, על האירוע הזה. זה ממש, אני עומד ומתרגש מכל הדבר הזה. ואני מאחל לשחבגיסטים, תיסעו בשלום ותחזרו בשלום. ולכל שבט הדר, אני מאחל שיהיה חנוכה שמח. תודה רבה לכם. עברו 8 שנים, אני כבר בכיתה י"ב, אני חבר שכבת לכיש, ואני אגיד קצת, כבר דיברתי פה בכל 7 שנים האחרונות, ואני אגיד קצת משהו מה שאני מאמין בו. אני מאמין שיותר היום הזה, יותר הסיפור הזה, הוא לא ספציפית על אריק, אלא על הקטע הזה שהוא יותר מדבר על הקטע של החיים ממשיכים בלעדיו. דיברתי פה פעם לא פה, אבל דיברתי פה פעם עם שמחה, אבא של אריק, על הנושא הזה. וזה קצת נכון גם להיום, כי אני כבר בכיתה י"ב, אני בן 18, עוד מעט, ואריק תמיד יישאר בן 16. אני כבר עברתי פעמיים את החנוכה דרום, הוא לא הצליח לסיים אפילו פעם אחת. היום אחרי 8 שנים, אני יכול להגיד שאני קצת יותר תופס את המהות של הנושא הזה. פעם דיברתי עם המדריך שלי שהחליף אותו, ניר, שאמר לי שלפי דעתו אף פעם לא הבנו שהוא מת, שזה די נכון. אני לא מצפה מאף אחד מכם, אני גם לא מייחל לאף אחד מכם להבין את זה. אבל אני יודע בתור מי כאילו, כשאני הייתי חניך, אז לא ממש הבנו את זה. שאלו אותנו איך המשכנו, מה זה היה לקבל מדריך חדש. וזה היה פשוט, טוב, יש לנו עוד מדריך. זה קשה לילד להבין את זה. אני חושב שאחרי 8 שנים אני קצת מתחיל. תודה.